12, תהנו. בבית אני יושב ומשתגע, בדרך כלל לבד, לאף אחד זה לא מפריע. חופש פורים מתקרב, לפורימון אני לא מסרב. ככה זה גלעד, שבט משוגע. אז אם בא לך טירוף ואתה רוצה לעוף, תתחיל להשתולל ותזיז קצת את הגוף, ותשים את התחפושת ותחבוש את הפאה. הפורימון של שף גלעד מסובב את הקריה. בואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד. פורימון! אז רק תבואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד, רק תבואו לפורימון של שף גלעד. גלעד זה לעד. גלעד זה עוגר. תודה לכם. היינו אור ויניב.